מעיין עכשיו. טוב? אז מה אומר עליה, על אחותנו הנפלאה שהיום עלתה אל המרומים להשפיע עלינו את השירה המופלאה שלה מלמעלה, להישאר פה בליבנו, ממלאה את אותנו ביופי ובשערה כל כך מופלאה של אישיות כל כך מאירת פנים, מיוחדת וחד פעמית, שנעה בין הסולמות לאיזו מקוריות כל כך מיוחדת, כל כך שאינה דומה, כל כך מלאה באהבה ובמנגינות. אחותנו קוראים עליה היום עלתה המרום אחרי שסבלה סבל גדול. אנחנו מודים לה על ההשערה המדהימה ומבקשים שהלימוד שלה יוטמע, יספק בליבנו, שנהיה כולנו טובים יותר בזכותה ולמענה. אז אני יצא לי לנגן איתה פעמים רבות, וגם היא פתחה לי את השער של הניגון, גם כנער וגם באלבום הראשון הפיקה טורבו, והאמינה בי כאימא ממש, הוליכה אותי לתוך השירים שלי, וזה היה חוויה מיוחדת בלתי נשכחת, ואחר כך ליוותה אותי הרבה כמורה אהובה. אנחנו מבקשים לשיר אחד משירי היפים, שהם רבים מספור, אבל אחד משירי הנפלאים במילים של חנה גולדברג, טקסט שממש הרגשתי כבר כנער, שמעיטיב לתאר את המהומה ואת המעיין הפנימי